בזמן האחרון הגיעו לאוזנינו שמות אודות פעילות מוגברת בצפון קפריסין, באזור ידוע גם כפרדייס ביי. משימתך האחרונה, אם תחליט לקבל אותה, היא לחקור פעילות זו ולספק לנו דוח מפורט בנוגע אליה. צפון קפריסין, גן עדן קסום. יש כאן ממש הכל ובשפע. חופים מרהיבים, נופים עוצרי נשימה, פסגות מושלגות, היסטוריה מפוארת ואתרי נופש יוקרתיים. הפעילות כאן אכן מוגברת, ולמען האמת, בכל שנותיי בשירות הכתר לא נתקלתי בפעילות בהיקפים כאלה של פיתוח. המחירים לעומת זאת עדיין אטרקטיביים, ואפילו אני עם הפנסיה הצנועה שלי יכול לרכוש לעצמי בית חלומות על שפת הים. הנהיגה כאן נעשית בצד שמאל, והתשלום מתבצע בלירה סטרלינג, כך שלהוציא את מזג האוויר שהוא חמים ונוח משך רוב ימות השנה, אני מרגיש כאן ממש כמו בבית. מרחק 15 דקות נסיעה מקיריניה האגדית, עיר הנמל הקסומה, מציעה לכם חברת BSG לנצל הזדמנות נדירה ולרכוש וילה מפוארת בפרויקט מגורים ייחודי ויוקרתי, פרדייס ביי. פרדייס ביי הוא מתחם סגור בין 81 וילות הממוקם מרחק הליכה מחוף הים היפהפה. בנוסף לנוף מרהיב, מציע הקומפלקס לדייריו שורה של פינוקים, בהם בריכת שחייה, ספא ובו סאונה וחדרי כושר, בית קפה, מרכז מסחרי ועוד. ייחודו של המיזם הוא בעובדה שהוא כולל 6 דגמים שונים של וילות מרווחות בנות 140 עד 190 מטרים רבועים, עם מרפסות גדולות במיוחד וגגות רחבים. העיצוב הארכיטקטוני המדהים, איכות הבנייה, המפרט הטכני העשיר ורמת האבזור הגבוהה הופכים את פרדייס ביי למציאה של ממש. הוסיפו לכך את העובדה שהפרויקט מצוי 5 דקות ממגרש הגולף, 15 דקות משדה התעופה ארז'אן, 30 דקות מניקוסיה ו-45 דקות משדה התעופה בלרנקה, ותבינו כי מדובר בהזדמנות של פעם בחיים. קרבתו של פרדייס ביי לקיריניה המתחדשת מאפשרת לכם ליהנות מכל השפע שמציע האזור, אטרקציות תיירותיות, בתי קזינו, פאבים, מועדונים, מסעדות וטברנות ציוריות ועוד. ככל שאני חושב על זה יותר, נראה לי שאשאר כאן. פרדייס ביי, בית החלומות שלכם בין ים לשמיים, באחד האתרים היפים בעולם. ג'יימס, סוף סוף, לאן נעלמת? אתה מתבקש לחזור למפקדה. ג'יימס? ג'יימס? ג'יימס! פרדייס ביי, מצפון קפריסין, באהבה.